יוסי, תסתכל לנו בעיניים. אתה הרי איש העולם הגדול. עם המצרים אתה עושה עסקאות גז ענקיות. בקולומביה אתה מייצר דלקים חלופיים. מתעסק עם אנרגיות רוח ואנרגיות סולריות. אצל הסינים אתה עושה חקלאות. אצל הטורקמנים בתי זיקוק. וברפובליקה הדומיניקנית אתה מרוויח מטיהור מים. אתה מגלגל כסף בכל פינה על הגלובוס. יוסי, אתה בכלל יכול להסתכל לנו בעיניים?